קושיה זו, כמו שאמרתי לכם, זה לא ממש קושיה, לא קשיה. הכתוב עצמו משיב, כבר ציטטתי לכם, מה כתוב? קח את יהושע בן נון, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו. פלא גדול. אנוכי בער ולא אדע, כסיל ולא יבין זאת. על איזה רוח התורה מדברת, מוריי ורבותיי? היה מקום קצת לצייר ולהמחיש את הדברים, מה זה רוח? כשהתורה מדברת על רוח שבאדם, אנחנו קרויים אדם, ואין אומות העולם קרויים אדם. רק אנחנו זכינו לתואר אדם. לא משנה מי אתה, באיזה דרגה אתה, יודע ספר, לא יודע, למדת תורה, לא למדת תורה. כל שיש לך שייכות לקדושה, חוסך תכן כלפי השכינה, או ביום השמיני מול בצר עולתו. עשו לך ברית, אתה משלנו, אנשי שלומנו, אנש. אם תרצה, תוכל להתעלות במעלות התורה והיראה. אבל יש לך מקום של כבוד בקדושה להיקרא אדם. אז מה זה הרוח ולמי נותנים רוח, מוריי ורבותיי? פשוט שלא כל אדם זוכה לאותה רוח, כי הרי הקדוש ברוך הוא מצווה את משה. קח לך איש אשר רוח בו, משמע הרוח מבדילה בין יהושע לבין שאר אותם שאינם ראויים למנהיגות. יש בו משהו תוספת. אז מה זה הרוח? צריך לומר, מוריי ורבותיי, שהגשמי נגזר מהרוחני. כבר דיברנו על זה בעבר, שכל דבר שאנחנו פועלים בקדושה, מחשבה, דיבור ומעשה, מעורר את הרוחנים לפעול. אנחנו מפעילים את העולמות העליונים במחשבה, בדיבור ומעשה. רק אנחנו, כי רק לנו יש דריסת רגל ומבואות בעולמות העליונים, מה שאין כן אצל אומות העולם, קולם לא עולה ולא מוריד, לא נחשב כלום למעלה, לא שומעים אותם, יש שיבושים בתדר, לא שומע מה אתה אומר. אבל ישראל שמדבר בדברי הקדושה, הדיבור שלו פועל פעולות, מוריי ורבותיי, זה יסודות באמונה. אם תגיד, מה פתאום? אז אתה כופר בעיקר, אתה לא מאמין בדברי חז"ל. אוי לנו, אוי לנפשנו לכפור בדברי חז"ל. אז יש על זוהר בהרבה מקומות, פרשת קדושים, נשוא, אמור, שמדבר על מעלת הדיבור. אז הדיבור שלנו מאוד פועל כמו דברים אחרים שאנחנו פועלים בהם בקדושה. אז מה זה הרוח, מוריי ורבותיי? הרוח, כידוע לכם, יש לה כוח להזיז את העננים. מה אומרים? משיב הרוח ומוריד הגשם. רוח זעף, רוח של שר, יש בכוחה לעקור גם בתים ועצים ואבנים, ולעורר הרבה מאומות חורבן וערס, כפי שראינו אצל אומות העולם, כשהקדוש ברוך הוא כועס על ישראל, אז הוא מעורר מדנים, הוא שולח רוחות זעף. הייתה איזה רוח אחת בארץ קליפורניה, איזה הוריקן מבהיל שהיה עוקר בתים ממקומם. תארו לעצמכם מה כוחה של הרוח. אז כך על זה הדרך, פועלת בנו בחינה של רוח, באדם. מה אמרו חז"ל? שהאדם הוא עולם קטן. מה זה עולם קטן? יש בו הכל, מכל כל, כל מה שתרצה יש בו, כלול בו. אז הרוח שבו, באדם מישראל, יש בכוחה לפעול על הנפש שלו. יש לנו נפש אלוקית שמכונה בשם נשמה, נשמה טהורה שנתת בי, ואנחנו מצווים לתת לנשמה להוביל את הגוף הגשמי, ויש בחינת הנפש. כלומר, רוצה לומר שהרוח יש בכוחה להנהיג ולהוביל ולהשפיע על האדם, על הנפש שבו, הנפש הבהמית שבו, לצחצח אותה, להדן אותה, למרק אותה מכל חטאי העולם הזה, מכל ענייני העולם הזה. זה בכוח הרוח, על ידי זה שאדם הולך בדרך ישרה, הוא בעצם קונה את הרוח שבו, מעורר אותה, מחיה אותה, היא קיימת, רק צריך קצת לתת לה איזה פוש, דרבון. על ידי כך זוכה להערות אלוקיות, מוריי ורבותיי, להשגות רוחניות נפלאות בקדושה. אז צריך לומר שאדם שנאמן לציווי השם ולתורתו, הרי זה משמר את הרוח שבקרבו, מהפה אותה, מחדש אותה, מחיה אותה. היא המכוונת אותו אל תכליתו, היא רוצה בתכלית שלו, למען ייטב לך בחריתך. כל המהות שלנו בעולם, לא לשכוח,
חיי העולם הבא. אין לנו שום עניין עם העולם הזה, אנחנו רק אורחים קרואים לזמן קצר מאוד. הזמן קצר והמלאכה מרובה, ובעל הבית דוחק בנו מאוד, והשכר מרובה ונאמן הוא בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך. אז הרוח עוזרת לאדם לעדן את הנפש הבהמית שבו, להביא אותו אל התכלית שלו. צדיקים יושבים מטרותיהם בראשיהם, נהנים מזיו השכינה. אז זה עונג שאנחנו לא מכירים בו, זה עונג רוחני שהוא זר לנו, מנוכר לנו, כי אף פעם לא התנסינו בתור נשמות מה השכר שניתן לנו. אבל שכר עצום ונורא, שנדע, גם אם לא נבין, לפחות נדע, גם ידיעה זה דבר גדול. אז על פי רבותינו הקדמונים, מוריי ורבותיי, ברוח שבאדם יש הרבה הרבה יכולות. אם אתה מפתח את הרוח, נותן לה את הכוח, את הגושפנקה, הולך על פי דרכה של תורה, ואוחז בדבריה באמת, לא עושה עצמו, לא מן השפה אל החוץ, אז ברוח שלך יש כוחות השאיפה, כוח הרצון לגדול, להתעלות, לכבוש עוד שטחים, לעשות עוד דברים, שהרי האדם לא מנצל אפילו מעט מהכוחות שניתנו לו, אולי אחוזים בודדים, מעטים מאוד מנצלים את הכוחות שניתנו להם בגוף ובנפש. חלק גדול מהכוחות האלה רדומים, תרדמה עמוקה, ישנים, ואם אדם לא מתעורר, הם ימשיכו לישון עד 120 שנה. שנה עמוקה, שנת צהריים, לא ישן בלילה. אז יש את כוח הרצון, כוח השאיפה, הכוח להתעלות, להשיג אלוקות. הרוח שבאדם היא המניע, היא המנוע לפעול, ליצור, לבנות, לקנות קניינים בקדושה, קניינים רוחניים נצחיים לעולם הבא, היא המדרבנת והיא הנותנת בקרבו את הכוח למה שאמר דוד המלך. מה אמר דוד המלך? אני קרבת אלוקים לי טוב. ולפי זה צריך לומר בציווי השם למשה, אמור מעתה, מה השם מצווהו? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, קח לך מנהיג עם רוח, הקרוב והדומה אליך ברוח שבקרבו. הרי משה רבנו היה אדון כל הנביאים, היה גדול מאוד בנבואה, יכל לראות אצל כל אדם לשם מה בא לעולם, מה התכלית שלך, מה אתה עושה כאן, מה התפקיד שהטילו עליך בעולמות של מעלה. היה קורא עליו את כל תכונות הגוף והנפש, ויודע לנווט אותו אל התיקון האמיתי שלו כאן בעולם. לצערנו אנחנו חסרים אנשים כאלה, אין לנו הרבה, אולי מתי מספר, גם הם נעלמים ונסתרים. אז קר לך מנהיג שיש לו רוח כמוך, מנהיג שרוח אלוקים מפעמת בקרבו. קר לך מנהיג בעל שיעור קומה הנאמן לציווי האלוקי ברמה חברים ושסה גידים. קר לך מנהיג המשלים את הרצון האלוקי, מוריי ורבותיי, אין בינו ובין קוצ'ה ביחו לא קטטה ולא מריבה, לא מחלוקת, אינו קורא תיגר על האלוקות, אין לו טרוניה עם ההנהגה, בורא עולם, למה עשית לי ככה? אולי לא שמת לב במי מדובר. הוא לא בא בתלונות ולא כעסים ולא תרעומות ולא קפדות על הנהגת השם עמו, אלא מה? משלים עם הרצון האלוקי ואינו קורא תיגר אחר מידותיו יתברך. חשוב מאוד שאם יש לו טרוניות וטענות כלפי קודשא בריך הוא לא יוכלו לחיות בשלום, איך ינהיג את האומה שלו? זה לא יעלה על הדעת. קר לך מנהיג היודע ומכיר את בוראו, כופף מלוא קומתו לריבונותו, המכניע את רצונו. לא קל לנו להכניע את הרצון שלנו לרצון האלוקי. הקובע שתצרו, מוריי ורבותיי, מלחמה עם היצר, הירא שלא לעבור על קלה כחמורה, על ציווי הבורא. במילים אחרות, בעל אמונה שנזכה להגיע למדרגה היקרה הזאת. קח לך מנהיג סבלן היודע לרצות ולפייס רוחות של זעף מסביבו, להנהיגם בנחת, כל אחד ואחד לפי מזגו ורצונו, שמבלי תכונות נעלות אלו, מוריי ורבותיי, חסל סדר מנהיגות, חסל סדר הנהגה. לא יוכל המנהיג לרשת את כס ההנהגה
לא יוכל לשמש כמנהיג לאומה. ומאחד זה מוריי ורבותיי, אז מצאתי שלל רב בדברי המדרש, מדרש רבה במדבר רבה, פרק כף א', אות י' ד', שם נאמר טעם נוסף למה יהושע נבחר למנהיג ולא אדם אחר. כתוב שם שיהושע שימש את רבו, אדון כל הנביאים, משה רבנו בקודש. יהושע היה משבק של משה, משבק משמש בקודש. אמרו שם במדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, כדאי הוא יהושע ליטול שכר שימושו, הרי הוא משמש אותך, אז אולי ניתן לו את כיסא ההנהגה. ואתה מוריי ורבותיי, למה ראוי לכל זה? מן הסתם למשה רבינו היו עוד משמשים בקודש, כולם רצים אחר הרב, מי יזכה לנשק את כנף מעילו, כולם רוצים בקרבתו של משה רבנו, מי לא יוצא אחריו, מי עיניו לא אחר המנהיג? אז למה יהושע יוצא דופן בדבר הזה רק בגלל שהיה משמשו בקדושה? אמרו חז"ל דבר יסוד נפלא ביותר, מפני שלא משמין האוהל. איזה אוהל מוריי ורבותיי? אוהלה של תורה. אדם כי ימות באוהל, אין דברי תורה מתקיימים, אלא במי שממית עצמו עליהם. אפשר ללמוד את התורה, אפשר לברך בין לבין מזונות, אפשר להתפנות, אפשר קצת פטפוטי אבל וסרק רוח, אפשר קצת הפסקות ואפשר קצת למנמנם. אבל יהושע לא היה כזה. הוא בחר לעמול בתורה באמת, לא עושה את עצמו, עמל בה, הפוך בה והפוך בה וכולה בה. לכן דברי תורה התקיימו בו, כי הוא העמית את עצמו עליהם. הוא לא חס על גופו הנגוף, אלא רצה להכיר באמת את בוראו. וכפי שראינו אצל בחיר האבות, מה נאמר אצל יעקב אבינו מוריי ורבותיי? יעקב אשתם יושב אוהלים. קודם שיוצא לדרכו לכבוש שטחים בקדושה, צריך להשתלם בבית מדרשם של שם ועבר. יעקב אשתם יושב אוהלים, שהמית עצמו על התורה הקדושה, ואמרו חז"ל הקדושים במדרש שלא ראה מיטה במשך י' שנה, לא שכב על מיטה. למה לא שכב על מיטה? צריך לישון. שינה זה חלק מבריאות הנפש. הקדוש ברוך הוא ברא אותך כדי שתוכל גם לעלות על מיטתך ולישון. לא, לא, עסק התורה יקר לו. אז היה מנמנם בין לבין, אבל לא שכב על מיטה ממש. וכך קנה את חלקו בקדושה. ובמוסף רש"י, מוריי ורבותיי, לפרשת כי תישא, שמות למד ג' י' א', מצאתי אותם, נאמר שם, ומשרתו יהושע בן נון לא ימיש מתוך האוהל. וביארו חז"ל את הדבר, כמו שאמרתי, שלא משמע עלה של תורה. מה כתוב באבות? משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע. קושיה, למה מסרה ליהושע? למה לא מסרה לאלעזר הכהן? תיתן אותה לאלעזר הכהן, שהרי הכתוב נותן לו את הכוח והגושפנקה במשפט ההורים. עם ישראל עתידים לצאת למלחמה, היו מתייעצים במשפט ההורים עם הכהן. יאמר לו, זה רצון השם, זה לא רצונו, אתם עלולים לנגף, לנצח וכדומה. היו מגלים להם רזים מן העליונים. אז אצלנו בפרשה מפורש, במדבר כף זין פסוק כף א', כתוב, ולפני אלעזר הכהן יעמוד, ושאל לו במשפט ההורים, לפני אדוני, על פיו יצאו ועל פיו יבואו, הוא וכל בני ישראל איתו וכל העדה. אז למה ההנהגה העליונה לא בחרה באלעזר הכהן מוריי ורבותיי? וברש"י, רש"י מאמת את דברנו, תנא מסייל את דברנו, כותב מפורש, שאף יהושע יהיה צריך לאלעזר. אז למה צריך לאלעזר? קח את אלעזר ושים אותו כמנהיג על האומה. עוד קושיה מוריי ורבותיי, למה לא מסרה משה את התורה לפנחס? משה קיבל תורה מסיני ומסרה לפנחס. תאמר שיאמרו חז"ל באבות, מסרה לפנחס, יש לך גדול מפנחס? עכשיו למדנו, קנו קינאתי להשם צבאות, קנאי בן קנאי. לכן אמור, הנה נותן לו את בריתי שלום, מה זכה לברית כהונת עולם, לא הוא לזרוע אחריו, תחת אשר קינה לאלוקיו.
אז אם יש לך קנאי כזה להשם צבקות, מה אתה צריך את יהושע? הוא בוודאי יודע לשמש כמנהיג לאומה, שים אותו שימשיך לקנא לאלוקיו. למה לא בחרה הנהגה בפנחס? גם זו שאלה. מוריי ורבותיי, יותר מזה, קשה לי מאוד, למה לא תבחר ההנהגה את אחד מ-70 זקנים שנתנבאו במחנה? מה יש? מה רב הזקנים? מה זה זקן? אחד שכאן החוכמה, יודע את התורה, יודע דעת עליון, לא כמו בלעם, שמשמש בסתרה אחת, אלא אדרבה, רוצה לעבוד את קונו, להיות נאמן לו. אז למה לא בחר באחד מהם? תגיד, הגדול מכולם ראוי לשמש כמנהיג לאומה שלי. וכי כל אלה אינם ראויים לקבל את התורה מפי הגבורה, וכי כל אלה לא ראויים להעבירה בשרשרת הדורות, לנו עד דור יקוותה דמשיכה ועד לביאת גואל צדק, בקרוב יבוא ממש יגאל אותנו, למה לא? אז טעם לכל זה, מוריי ורבותיי, מבואר במוסף רשי, לכל הקושיות האלה יש פתרונות על פי דעתה של תורה. לא רצה משה, אומר רשי הקדוש, למוסרה את התורה הקדושה שירדה מהעליונים לתחתונים, אלא למי שהיה מתעסק עמה, משתעשע בה, לומד אותה, מעמיק בה, חופר בה, הוגה בה. למי? למי שממית עצמו מן עוריו באוהלה של חוכמה עליונה, אומר רשי, וקנה לו שם טוב בעולם. ומי הוא? יהושע בן נון, נער לא ימיש מן האוהל. שרנו מה טוב חלקנו. אז אני רציתי להוסיף עוד קצת על מה שראיתי, מה שזכתה נשמתי לקבל במעמד הר סיני. צריך לומר, מוריי ורבותיי, שעסק התורה זה דבר גדול, עצום ונורא, ולא בכדי ישבו חז"ל הקדושים את העוסק בתורה ליותר ממעלת המקיים את המצוות. תלמוד תורה כנגד כולם. מה זה כנגד כולם? אז הברטנורה כבר עומד על זה במקום וכותב, שקול כנגד כל המצוות כולם, שרק אם יש לך מצווה חולפת או מת מצווה, שאין מי שיטפל בו, אין מי שיקבור אותו, אין מי שידאג לו, אז תוכל לפנות את הספר, מוריי ורבותיי. אם לא כן, צריך לעמול בה. אמנם התרחקנו מהמדרגה הזאת, אנחנו די חופשי מהתורה לצערנו באבונותינו, אבל כך דרכה של תורה לעמול בה. העמל הזה מביא את האדם לפסגות גבוהות מאוד באמונה, שהעוסק בתורת השם הוגה ושונה בתדיר. היה מקום לומר שקונה בנפשו במידותיו מן האור שבא. יש בו תורה אור שנגנז לצדיקים לעתיד לבוא. הרי זה מתבשם מאותה הערה אלוקית המתפשטת אתה להיותו איש אשר רוח בו, זה יהושע בן נון, כפי שהתורה מלמדת, אשר רוח האלוקים מפעמת בקרבו, נכון? מסכימים. וכמו שלימדונו רבותינו, כשבא ורוצה לחזור בתשובה, להכיר את ריבונותו ואדנותו של מי שאמר והיה העולם, ועוסק בה כפי ערכו מקומו כבודו, האור שבא מחזירו למוטב. יש בתורה אור גדול, הערה אלוקית שנותנת לאדם שעוסק בה, מוריי ורבותיי, חיות, קרבת השם. הקדוש ברוך הוא מקרב אותנו דרך התורה שלו, אין דרך אחרת. העוסק בתדיר כמו יהושע בן נון, נער, הרי זה קונה בקניין הנפש מן החוכמה האלוקית העצומה התמונה בה. מוריי ורבותיי, זו לא חוכמה זרה. לא נעלה על הדעת שתורתנו הקדושה יש בה כמו החוכמות החיצוניות, אלא כבר בן בגבג באבות גילה לנו את האמת, הפוך בה והפוך בה כולה בה. רוצה לומר שכל החוכמות שתפגוש בעולם, איפה שלא תלך ומה שלא תקרא ומה שלא תשמע, הכל כלול בתורה, מוריי ורבותיי. אם אתה מאמין או לא מאמין, זה עוד עניין. אם אתה מבין או לא מבין, גם זה עניין.
אבל התורה כוללת את הכל, ולמה, למה? יש ראיה לדבר הזה בפשטות, כשברא את עולמו בראה מן העליונים. העולם הזה נברא מן העולמות העליונים, ממילא כל מה שיש בו, יש בעליונים, אז כל חכמה שתפגוש זה כבר יצא מאותו אב טיפוס, מן המקור, מבעל החוכמה העליונה, קודשא בריחו. אז הוא חלק את החוכמה הזאת בתורתו ליראיו, ונתן להם שכל להשכיל ולהבין ברזי החיים. אז יהושע שעוסק בתדיר, הרי זה מקבל או מתבשם מעט ממנה. מוריי ורבותיי, אמר לי פעם מורי ורבי, מה שאנחנו לומדים בתורה, מה שנראה לנו כסיפורים, הלך חזר בא, וידבר השם אל משה לאמור, ציוויים, פתגמים, אמרות, עזרות, עונשים, בדין, כל מה שאנחנו לומדים אפס קצהו, אנחנו עוד לא מתחילים לגרד את התורה. יש לה עומקים, עוצמות נוראיות, חז"ל דרשו פשט רז, דרש וסוד, סודותיה עצומים, עד כדי כך שאמר לי מורי ורבי שליטה, הוא לא רוצה שאני אנקוב בשמו, שאפשר על כל אות מהתורה לדבר במשך 70 שנה בלי שמץ של גוזמה. אמרתי מורי ורבי, על מה אתה מדבר? רק אות אחת? אמר רק אות אחת. 70 שנה אפשר לכתוב מאמרים שיכילו ספרים שלמים. לא נחשוב שהתורה שלנו זה עוד תורה, כאומת העולם. תורה יקרה, חוכמה עצומה, בלי שיעור, בלי מספר, בלי גבול, בלי תכלית. עוד לא התחלנו לדבר, ויש לנו קבלה, קבלה מאוד מאוד מעניינת, גם מחייבת, מרבנו הרמב"ן, עליו השלום, שכתב שכל התורה כולה שמותיו יתברך. כשאנחנו עוסקים בתורה, כשאנחנו מעלים באבל פינו ממרותיה, קורא שתיים מקרא ואחד תרגום, מוריי ורבותיי, אבל הפה עולה למעלה, הדיבור שלנו פועל פעולות עצומות ונוראות. אז למה אתה הולך עם הראש למטה כמו בתשעה באב? עוד לא הגיע תשעה באב. שתבין איפה אתה עומד עם הכוח שלך כישראל בעולם. אתה עצום ונורא, ואני לא מדבר על הבנה, אני מדבר על גריסה בעלמה, גריסה סתמית. לא מבין מה כתוב, כבוד הרב, אני עם הארץ. המילים, מילים דאורייתא פועלות, פעולות נפלאות. כשאדם יבוא לבית עולמו, הוא יראה כמה הוא פעל בעולם הזה, אני חושב שהוא יתרגש מאוד מאוד. הוא לא היה כזה מסכן כמו שעשה עצמו בעולם הזה. היה לו מה להציע לקודשא בריך הוא, בוודאי היה לו מה להציע. בפשטות שלו, בקטנות שלו, מי אני ומה חיי ומה כוחי לפעול. אתה בני גדול, שתדע לך את זה. רק שאתה לא שמת לב למי אתה. צריך לעורר את הדבר הזה. ודיברנו על זה בעריכות כמדומני, בהרבה מאוד שיעורים. אז העוסק בו כדוגמת יהושע בן נון שממית עצמו עליה, בוודאי זוכה לתארה שבה, תארת הלב מוריי ורבותיי, רחמנה, ליבה בעל, הוא רוצה את הלב שלך, הוא לא רוצה דיבורים עם השפתיים, הוא לא רוצה מן השפה אל החוץ, הוא רוצה מה יש לך בלב, אתה אוהב אותי, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, מה זה בכל לבבך? בשני יצריך, טוב ורע, ובכל בכל נפשך, אפילו נותן נפשך, אומרים חז"ל, בכל מעודיך, בכל מידה ומידה שמודד לך. צריך תמיד לאהוב את הקדוש ברוך הוא. אם נכיר את ערכה של תורה, נוכל לדעת לפני מי אנחנו עומדים. דע מלפני מי אתה עומד, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אז אדם כזה, שכל מעייניו נתונים לעסק התורה, להבין מה רוצה השם אלוקנו מאיתנו בעולם הזה, הרי זה בהכרח מוריי ורבותיי, אי אפשר אחרת. צריך לומר שנעשה כלי כיבוי ראוי ומוכשר לאמץ בקרבו את הציוויים האלוקיים, לקבל את מרות אדונו עליו כעבד לפני רבו, לכפוף קומתו לרצונה של תורה, להיותו נאמן לה. חייבים לומר כן. ולזה הטעם מצווה השם את משה, לקח לך איש אשר רוח בו.
יותר מזה, מוריי ורבותיי, מתכונות המנהיג לשמש כפרנס על הציבור כדוגמת שלושה רועים נאמנים לעם ישראל. מי הם היו? משה, אהרון ומרים. במה דברים אמורים? אז מצאנו פעם יחידה בתורה שהקדוש ברוך הוא לא מדבר אל משה וידבר אדוני אל משה לאמור, אלא משה הפעם מדבר אל השם. מה כתוב? וידבר משה אל אדוני לאמור. יש קצת שינוי, קצת הפך. אז רש"י מבאר, מהו שאמר משה לקודשא בריך הוא לאמור? אמר לו משה להשם יתברך, השיבני, אם אתה ממנה להם פרנס אם לאו, האם בכוונתך להעמיד להם מנהיג לאחר מותי? אם לאו, אומרת התורה, תכף ומיד בסוק הבא אחריו, יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר איש על העדה. ובביאור רש"י הקדוש, אמר לו משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, גלו וידוע לפניך דעתו של כל אחד ואחד מישראל, ואינם דומים זה לזה. לא מצאנו פעמיים ראובן, אפשר שהם תאומים במראה, אבל בדעות הם חלוקים, כמו שאמרו רבותינו, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם אינם משתוות זו לזו. זה חולק וזה לא מסכים. יש הרבה מן דאמרים, ולפי זה ביקש משה, ובצדק מנה, העמד להם מנהיג, שיהיה סובל כל אחד ואחד לפי דעתו שלו. כיוון שיש ריבוי דעות, צריך מנהיג שיוכל להכיל את כל הדעות, 60 ריבו, כל אחד יש לו דעה משלו, נכון? כל אחד חולק על חברו, קשה מאוד להשתוות לחברו, להסכים עם מה שהוא אומר, לא בא בחשבון. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מוריי ורבותיי, קצת משלי. מה אמר לו? ריבונו של עולם, אני אומר את הדברים בציניות, אבל זה המציאות שלנו, גלוי וידוע לפניך, שקשלנו בעוונותינו ויש המחלוקת בוערת בקרבנו. במי, אצל מי? לא אצל אותם שפרקו על תורה מצוות, בקרב המחנה החרד לדבר שמו יתברך, כפי שיעדת עלינו בתורתך. אתה בעל העד להעיד עלינו. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה בפרשת כי תישא? שמות פרק למד ב' פסוק ת', ויאמר אדוני אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה עם קשר עורף הוא. מה זה קשר עורף? מה רצונו לומר? אז רש"י אומר, מחזירים קושי עורפן לנגד מוכחיהם, וממענים לשמוע, מסרבים לקבל תוכחה. מי מאיתנו לא התנסה בדבר הזה כשמוכחים אותו? עזוב אותך, מה אתה מדבר? אתה לא מבין. קשה לו לקבל תוכחה, שאם מוכיחים אותו, הוא מסרב לקבלה. סרבני תוכחה. אל תלמד אותי מה לעשות, אני יודע יותר טוב ממך. במילים אחרות, בעלי מחלוקת, בעלי מריבה ובעלי מדנים. מה אמר לו? שוב, ריבונו של עולם, גלו וידוע לפניך, שיש בקרבנו הרבה מן דאמרים. יש לנו הרבה מן דאמר מכל הסוגים והמינים. כל אחד הוא רוצה להיות בעל שליטה, רוצה לשלוט, מי לא רוצה לשלוט? גם אני רוצה לשלוט, מה רע בזה, מה יש? רוצה להיות בעל כוח, רוצה להיות בעל עמדה, בעל שררה, בעל ממון, בעל פרסום. אני יודע, הוא עזב, לא מבין כלום מהחיים שלו. תשמע לי, אני יודע, אני מבין, אני אקבע, אני אחליט, אני ענוות, אני מוכשר, אני מסוגל, אני יכול, אני בקי ואני חכם, לומד בכולל, מה זאת אומרת? אני רואה את הנולד, תדע לך שאני הקרוב אליו יותר מכולם, יש לי את הכוח, אני בעל היכולת ובעל הכוחות כמעט כמו השם יתברך. תסמוך עליי, אני יודע מה אני אומר, אבל הוא, עזב, אל תתייחס אליו, הוא לא יודע מה הוא מדבר. ככה זה עובד, מוריי ורבותיי, הוא לא יודע, הוא לא מבין, לא ראוי, לא כדאי, מפסידן גדול, לא כמוני, אני עולה עליו. זה נקרא בעל מחלוקת, מוריי ורבותיי. יש לו מה להגיד,
הוא בעל דעה, אומן דאמר בישראל. אתם יודעים, השיטה הזאת לא נולדה מהיום, הפוך בה והפוך בה כולה בה. התורה כבר גילתה לנו שכל ראשי הנחש הקדמוני שקמו עלינו לחלותנו ובכל דור ודור הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, פעלו באותה שיטה. מוריי ורבותיי, נמרוד בתקופת אברהם אבינו עליו השלום, מה רצה? להמריד את כל העולם כולו, הוא פעל באותה שיטה. היה אומר, אלה שהיו לפניי לא הבינו, אני יודע איך להילחם איתו. היה מטריס כלפי שמיה, אני מבין מה לעשות, אני מוכשר ואני מסוגל, תשמעו לי. אחריו פרעה, מה אמר פרעה? מי השם אשר ישמע בקולו? תעזב אותך, אני האלוקה של העם הזה. היה עושה עצמו כאלוקה, היה מתפנה בבוקו של יום בוודיקין, שלא יראו שהוא צריך להתפנות. אז במילים אחרות, מוריי ורבותיי, אם כולנו נרצה לשמש בתפקיד נחשף זה של מאן דאמר, כולנו שליטים, כולנו מלכים, כולנו רודנים, בעלי הכוח והכוחות כולם, אפשר שלא תהיה למחלוקת מנוחה בישראל? לכן אמר לו משה אל הקדוש ברוך הוא, כיוון שהוא עם כשעורף, צריך מנהיג חזק, בעל שיעור קומה שיודע לפייס ולרצות בחוכמתו את כל המאן דאמרים שיש בעם ישראל. כל אחד לפי עניינו יודע להשכין שלום בין כל בעלי המדנים, ליישב דעתם את כל חמי המזק למיניהם, שרצונם לא תמיד עולה בקנה אחד עם הרצון העליון, בעלי הריב, הקטטה, המחלוקת, להיותו משמש כמנהיג לאומה, במילים אחרות מאסף לכל המחנות, כולם יודו לו, כולם יסכימו איתו, כולם יתרצו לו, ישתבו עליהם, צריך מנהיג מיוחד לדבר הזה, לא כל אחד יודע את המלאכה על בוריה, לא לכל אחד יש את תכונות הנפש לשמש בדבר הזה, איש אשר רוח בו שיש בכוחו של אותו מנהיג כמו יהושע, להעלות את העם למדרגה בה אחזו בשעה שקיבלו את התורה. כשעמדו למרגלות הר סיני, כתוב שם ויחן ישראל נגד ההר, אז מה כתוב ברש"י? כאיש אחד בלב אחד, כולם נשתוו, לא היה גדול ולא היה קטן, לא היו מאן דאמרים, כולם ביטלו את האדם דעתם לפני המקום ברוך הוא, כולם שווים זה לזה, אין הבדלים חוץ מאשר במידות החיצוניות, קטן וגדול, כולם שווים לפניו יתברך, לכן יכלו לקבל את התורה, אם לא כן, איך יקבלו את התורה? איך תאמר? מתוך מחלוקת? טרוניה? פלוקטה? זה לא עולה על הדעת, הקדוש ברוך הוא לא נותן לו את התורה. הייתה שעת כושר, ולכן נתן להם את התורה. ומה הראיה לדבר הזה? רש"י מפורש. אף על פי שבאותו מעמד הושבו כולם בלב אחד כאיש אחד, היו שם 60 ריבו, כמו אחד, כולם מסכימים זה לזה, נפלא ביותר. שאר המחלוקות, שאר החניות, כולם בתרעומות ובמחלוקת כדברי המחילתא שם. אז זה כבר היה אחרי שקיבלנו מזל, אם לא, לא היינו מקבלים את התורה, מוריי ורבותיי. וממילא, אם יהיה מנהיג כזה שיהיה סובל כל אחד ואחד לפי דעתו, יתבטלו כל המאן דאמרים שבעולם, אף אחד כבר לא ירצה לשלוט, אף אחד לא ירצה עמדה של כוח, שררה, פרסום, כבוד. כולם ירצו להיות שווים בין שווים, ואפשר שיתקיים בנו שלום רב לאוהבי תורתך ולא ממכשול, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. חזקו ואמצו.